שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות, מתמטיקה, כפל במאה ואחת. מתמטיקאי טוב, מתמטיקאי עצלן. זאת אומרת, הוא רוצה לפתור כל הבעיות כמה שיותר מהר, ולא לעשות מאמצים. למשל, אנחנו עכשיו כפלים איזשהו מספר דו-ספרתי, למשל 16 במאה ואחת. בדרך כלל מעשים 16 כפול 100 פלוס 1. אוקיי. מתחילים ככה וככה. 16 כפול 100 זה 1600 פלוס 16. נכון, יוצא 16, 16. אופה. אופה. למשל, רגע אחד, 23 כפול 101, 23 כפול 100 פלוס 1, יוצא 2300 פלוס 23, שווה 23. הופ, 23, הבנתי. זאת אומרת, עכשיו אני מומחה. בבקשה, 77 כפול 101. יוצא 77, 77. 63 כפול 101. 63, 63, 363, 41 כפול 101. 41, 41, 4,041, כך זה יוצא, וואו! עכשיו אני הבנתי, עכשיו אני יודע איך להפתיע את כולם. איזה יופי, אבל עכשיו שאלה הבאה. עכשיו, יותר מסובך. 401 כפול 101, שימו לב מה אני אעשה. אני רושם. 401, 401, זה לא תשובה. מה אני אעשה? אופ, אופ, ועשה פלוס. זאת אומרת, התשובה אצלנו, 41 פלוס 4, 5, 01, הנה. 402 כפול 101. אני רושם, 402. 4, 0, 2, זה לא תשובה. אז מה יש? 2 ועוד 4, 6. זאת אומרת, 40, 6, 0, 2. 40,602. אהה, 403 כפול 101. 403, 403. התשובות. 40... 4, 3 פלוס 4, 7, אוקיי. אני לא סתם עושה את זה, כי עכשיו אנחנו מגיעים למשהו. אז אני ארשם 4, 0, 4, 4, 0, 4. התשובה הסופית פה, פח. 4 פלוס 4, 8, 40, 8, 0, 4. אני חושב עד כאן זה ברור, ממשיכים. 4, 0, 5. 405 כפול 101 שווה 405, 405, תשובה פח, פח, 40, 5 פלוס 4, 9, 05, זה תשובה. ועכשיו שימו לב מה יוצא. אני רושם 406, 406, אופה! למה אופה? כי 6 ועוד 4 זה 10. אז לא נורא, שימו לב, אני רושם פה 10, ואחד פח לכאן, זאת אומרת 41, 0, 0, 6. יפה! 407 כפול 101. אז אני רושם 4, 0, 7. 4, 0, 7. 7 פלוס 4. 11. אהה, אז 40 ו-0,
1, פה 1, 0, 7. נו, 4, 0, 8, כפול 101. באותו סגנון אנחנו כותבים 4, 0, 8, 4, 0, 8, 8 פלוס 4, 12. ברור, הופה, זה 1, 41, פה נשאר 2, 0, 8. נו זהו, אבל אתם יכולים להגיד למה זה דווקא 400, אוקיי, בוא נעשה 608 כפול 101, מה יוצא? יוצא 608, 608, הופ, הופ, 14. אז תשובה היא 61, פה נשאר 4, פה 08. עכשיו 745 כפול 101. או-הו-הו. נו מה, הו-הו-הו. 745. 745. מה עושים? 5 ועוד 7. יוצא 12. נכון? אז התשובה סופית, הופה, זה לכאן, אז יוצא 7-5, פה נשאר 2 ופה 4-5, בבקשה, יש תשובה, 8-5-6, כפול 101, 8-5-6, 8-5-6, יוצא פח, פח, 6 ועוד 8, 14, 1 לפה, תשובה סופית 8, 6, 4, 5, 6. נו, ועכשיו תרגיל אחרון, ואנחנו כופלים 999 ב-101. מה יצא? 9, 9, 9, 9, 9, 9. נכון? ככה. אבל מה אני אעשה? זה פלוס זה. באמצע יוצא 18, נכון? מה יוצא? 99 פלוס 1, או-הו-הו, זה יוצא 100, נכון? מה נשאר פה? 8, ופה 9, 9. 1899 זה תשובה. נו, עוד אחד. 888 כפול 101. נו, מה אנחנו עושים? 888, 888, פאק, פאק, 16. אז 8, בבם, סליקן 9, 6, 8. 8. מיומנויות, ואתם יהיו מומחים בכפל 101. בהצלחה לכולם. כיף לדעת כל מיני גימיקים וטריקים במתמטיקה. וכיף ללמוד מתמטיקה בערוץ הכי טוב בעולם, ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני אבקש להירשם, וכמובן לא שוכחים לתת לייק. תודה רבה. כל טוב. להתראות.